אז אני מתחילה. ככה. אנחנו חוזרים על מה שעשינו בשבוע שעבר, 4 פעולות חשבון, פלוס, מינוס, כפל וחילוק. כאן יש לי גלישת טקסט, וכאן יש לי גלישת טקסט בתנאי שאני אקטין קצת את התא שלי, ואז הוא יתגלץ' למטה. איך אני מתחילה תרגיל חיבור בסימן? שווה, שווה. שווה, שווה למה? 12. קליק A5, נכון? פלוס? A6. אם הנתונים שלי השתנו בפנים? 37. נכון. חיסור, מתחילה בסימן. שווה ל? D5. מינוס? G6. כפל, מתחילה? שווה. שווה למה? G3. כן? G6. כפול, סליחה? G6. מספרים משתנים? אחרון, מתחילה בסימן שווה, J5, לחלק, J6. בסדר? אני עוברת. ברשימה הבאה אני רוצה לחשב כמות כפול מחיר. כאן המחיר הוא 6.90. בסדר? מסמנת. איזה חנות עד שאצלנו זה כזה יקר? ומעצבת את זה כשקלים, בעברית. סך הכל התשלום, אני עושה חישוב של שווה למחיר כפול? כפול כמות. אם המחיר שלי עלה ועכשיו הוא 6.9, סליחה, 9, אוקיי? עשיתי את החישוב פעם אחת, תמיד אני חושבת שאם יש לי 700 נתונים, אין מצב שאני עושה אחד ועוד אחד ועוד אחד שורה אחרי שורה. עומדת בפינה ו... גוררת כלפי שאר הנתונים, הוא עושה לי כפל על שורה 15 ו-16 ו-17 ו-18, מסמנת את הכל ורוצה לדעת כמה לתשלום? סכום אוטומטי. סכום אוטומטי. יש? אם עכשיו הבאתי שטר של 200 שקלים, כמה עודף אני אקבל? 132. שווה 200 שקלים פחות 0. יש? אבל אם במקום עגבניות 3.5 קילו אני אקנה 5 קילו, בסדר? הכל תמיד ישתנה לי בהתאמה. אני רוצה עכשיו לעשות 4 חישובים. אחד של ממוצע, אני מסמנת את המספרים שלי, הולכת לסכום אוטומטי ומבקשת? ממוצע. המספר הגדול ביותר, מסמנת ומבקשת פונקציית? מקסימום. הקטן ביותר? מינימום. וכמה מספרים יש לי כאן? מה יקרה אם אני אמחק כאן מספרים? יש? עד כאן שאלות? לא.